ממש ליד הגבול, בעיירה שלומי, שידע תקופות ארוכות של מתח ביטחוני, אין רבש. אדם שתפקידו לקשר בין הצבא לרשות המקומית ולסייע לרשות בשעת חירום, איך זה שבכל יישובי הגבול קיים איש כזה ודווקא בשלומי אין? יאיר קראוס מנסה להבין. אנחנו לוקחים סמכות לא לנו ומבצעים אותה דה פקטו בשטח. לאחר 8 שנים שחלופות מכתבים בדרישה בסיסית לקבל רכז ביטחון ליישוב הגדר שלומי שבגליל המערבי, החליטו במועצה להגיש בחודש הבא בגץ נגד צהל ומשמר הגבול. 7,000 תושבים בקירוב יושבים פה ומגינים בגופם יחד עם חיילי צהל על הגבול הצפוני של מדינת ישראל. וכל מה שאנחנו מבקשים זה תקן שאני מניח שהעלויות שלו הם כ-150,000 שקל בשנה, כדי שיוכל לעזור לי ולעזור לאזרחים פה לנהל באמת את כל הביטחון שלהם תושבי שלומי נזקקים. זה כל הדרישה שלנו. בצהל אומרים שמגב צריכים להקצות רכז ביטחון ביישוב, ובמגב אומרים לא, צהל הוא זה שצריך לממן את העניין. הרבש בעצם בא ומעלה נתונים מהשטח, דרך מערך הביטחון. דרור הקבט של היישוב מצא עצמו בעל כוחו גם האחראי על הביטחון ועל כיתת הכוננות בשעת חירום. את האחריות האזרחית שלו הוא יצטרך לזנוח בשעת משבר. זאת הפקירות של חיים, ולדבר הזה אסור להסכים. קורות חדירות, והחדירה האחרונה שהראה פה באזור זה 2002. שלום לכם, כוננות וסריקות גם בשעה זו בצפון בעקבות הפיגוע הקטלני היום בכביש שלומי קברי. היום עלו 10 שנים בדיוק לחדירת המחבלים לשלומי מגבול לבנון. 6 ישראלים נרצחו אז, וביישוב מתריעים שהלקחים שנלמדו אז לא יושמו עד היום, כי אף אחד מגורמי הביטחון לא מוכן להקצות את התקציבים המתאימים. האם יהיה פה רבש? או תקן צהלי, אותי זה לא מעניין. אני יכול להבטיח לך שיהיה פה תקן. וכשיקרה גרוע, ושאנשים ישאלו את השאלות, ושתהיה ועדת חקירה, מי שיצטרך לתת שם את התשובות, זה לא אני בטוח.